אם אתם מחפשים מכונית ספורטיבית לוהטת עם איזושהי שימושיות מסוימת, כזו שתיקח את המשפחה לגן, לעבודה וכדומה, מצד שני אחת שתרגש אתכם באמת שאתם נכנסים אליה, בסופו של דבר כנראה תתנגזו לשני הרכבים שנמצאים כאן מאחורינו, מצד אחד ה-M135i, מהצד השני הפולקסווגן גולף R. היום אנחנו נבחן מי יודעת לעשות מה יותר טוב. יאללה, הערכות? הערכות כבר יש, אבל בואו נחכה לסוף היום. אנחנו יוצאים לדרך. שתי הספורטיביות פונות לקהל יעד זהה, אך מציעות חוויית נהיגה שונה בתכליתה. הראשונה עם סמל הפרופלור מבוואריה, שולחת את 326 כוחות הסוס שלה דרך מתלים אדפטיביים, הישר לגלגלים האחוריים, ומצריכה מיומנות נהיגה ושליטה מצד הנהג, בעיקר כשבורר מצבי הנהיגה מדלג למוד ספורט פלוס. שם בקרות הרכב מצמצמות למינימום את התערבותן. מנגד הגולף R מציעה הנהג כפולה לכל ארבעת הגלגלים, עם 280 כוחות סוס, ודיפרנציאל ספורטיבי המתעד את הכוח בכל רגע נתון לכל ארבעת הגלגלים, ובהתאם לאחיזתם באספלט. עובדה שמייצרת באופן יחסי, מכונית סלחנית לטעויות של הנהג. אחד הפרמטרים שמזוהים ממכונית ספורט, מעבר לזריזות, היגוי ויכולת להדק פינות, היא התאוצה מ-0 ל-100. ה-M135i מתעדרת בבקרת שיגור, וזמן של 4.9 שניות. לעומתה הגולף שחסרה את הבקרה, רושמת נתון של 5 שניות מ-0 ל-100 קמ"ש. ויש מסתבר, רק דרך אחת לבדוק את זה. טוב, יאללה, אז אנחנו אחרי השלב של היצות, הפניות, האחיזות, וכמו שחשבנו בהתחלה, מדובר בעצם בשתי מכוניות שונות לחלוטין בהתנהגות שלהם. ה-BMW, הנאה אחורית, מרגישה שונה מאוד מאוד חזקה, תיבת הילוכים החדשה של ZF, 328 כוחות סוס, המון כוח מתפרץ, ראינו את זה גם במיעוץ. איך הרגיש לך הגולף R? הרבה יותר מעודנת, הרבה יותר עדינה, והרבה יותר מדויקת וקומוניקטיבית מאשר ה-BMW. העוצמה של ה-BMW ללא ספק ממכרת, מתחשק לך להשתולל, מתחשק לך לשרוף צמיגים. אני לא בטוח שבכביש המפותל הדבר הזה יבוא לידי ביטוי במהירות יתר. מהבחינה הזאתי, בכביש המפותל הייתי מעדיף לקחת את הגולף, להתחרויות למיניהם, הייתי מעדיף את ה-BMW. כמו שאמרנו, אתה יודע, המכוניות האלו לא רק נועדו לספורטיביות, הן נועדו לשימושיות יומיומית, ויש לנו פה בדיוק את הכביש שיבחן את המתלים האלה בסביבה עירונית משובשת, נקרא לזה ככה. גם תא הנוסעים מספק חוויה שונה. ה-M135i משרה תחושה אלגנטית, מעונבת ושקטה, שמיישרת קו עם כלל המוצרים של BMW. יש מי שיגדירו אותה כשמרנית מדי, ואפילו ספרטנית. הגולף R לעומתה מספקת סביבת נהג דרמטית ודינמית יותר. יש מי שיגדירו אותה צעקנית עם לוח מכוונים צבעוני, פלסטיקה מבריקה. ושלל כפתורי תפעול. בשורת המושבים השנייה, שתי המכוניות מספקות מרווח ראש ורגליים סביר, עם יתרון קל לגולף, הודות למידותיה הגדולות יותר. בחזית האבזור זוכה הגולף למעטפת קדושה למדי, החל ממושבים חשמליים דרך שליטה מגלגל ההגה על מערכות הבידור ומחשב הרכב, ועד בלם יד חשמלי. לעומתה ה-BMW חסרה לא מעט מערכות אלמנטריות למכונית פרימיום, כמו בקרת שיוט, מצלמת רוורס ומערכת קילס לפתיחת הדלתות. עושה רושם שאת מרב המשאבים השקיע היצרן הבווארי בשורת הביצועים. הסוף היום הגיע ואנחנו עם קצת הבנות לגבי שתי המכוניות הנפלאות כאן מאחוריי. כמו שחשבנו, אייל, מכוניות שנלחמות על אותו פלח שוק, אבל הן כל אחת נותנת איזושהי תחושה שונה של נהיגה ואבזור שונה והמעטפת שונה. נכון, שתי מכוניות מצוינות שפונות לנהג בדרכים שונות, אחת מאוד מאוד אחת, ה-BMW מאוד מאוד אגרסיבית,
מאוד חזקה, מאוד פרועה. השנייה אלגנטית, חדה, נעימה מאוד לנהיגה מהירה. בסך הכל שתי דרכים שונות לאותה מטרה, כיף בנהיגה. כיף בנהיגה וגם בדרך המקרטעת שעשינו עכשיו בכביש המשובש, למרות שמדובר בשתי מכוניות ספורטיביות, גם זו וגם זו הרגישו די בנוח. נכון, אני יכול להגיד לפחות לגבי הפולקסווגן שבה נהגתי, שהמתלים האדפטיביים והיכולת שלך לכוון את זה במצב קומפורט, במצב ספורט, במצבי ביניים, היא זאתי שפותרת את הנקודת תורפה המרכזית של מכוניות ספורט, שזאת הנוקשות המהותית הזאתי שיכלה להרוס כל נסיעה על כביש משובש, ובישראל יש לא מעט כבישים משובשים. זה נכון, וזה למרות חתך צמיגים קטן, גם ה-BMW הרגישה מאוד מאוד נוח בכבישים האלו. מה שהפריע לי ב-BMW זה שחסר לה מעט אבזור שהיה מתבקש ממכונית פרימיום, מה שאפשר למצוא די בשפע בפולקסווגן R. כן, אני מסכים. הטנוסים של הפולקסווגן הוא פשוט מצוין. זה של ה-BMW קצת נופל ממנו. ועדיין, לנהג שבא לחפש את הנהיגה, אני לא בטוח שזה מה שיש שם. יאללה אברהמי, תודה רבה. העונג היה כולו שלי. ולכם, מי שיש לו 300,000 שקלים פנויים וחולם על מכונית ספורטיבית וגם משפחתית, מקווה שנתנו כמה טיפים לגבי רכישת מכונית כזו. עד הפעם הבאה, להתראות.